סוחים דף קוף יוד, אנחנו מתחילים מאמצע עמוד הקודם. הגמרא עכשיו נכנסת לעניין הזה שיש סכנה לשתות זוגות. סכנה הכוונה שהשעידים שעניינם זה להזיק לבני אדם יכולים להתאפל ולהזיק לאדם ששותה זוגות. אז מיד הגמרא שואלת, איך הם מתקנה רבנן מידי דעתי בא לידי סכנה לשתות ארבעה כוסות? ואותניה, לא יאכל אדם טרי, שאדם לא יאכל למשל שני פירות, ולא ישתה טרי, ולא יקנח טרי, ולא יעשה צרכיו טרי, צרכיו הכוונה תשמיש. אמר רב נחמן, אמר קרא, תשובה, ליל שימורים. לילה משומר הוא בא מן המזיקים. הלילה הזה אין בו חשש מזיקים. רוב אמר, תירוץ אחר, כוס של ברכה מצטרף לטובה, כוס של ברכת המזון יכול להצטרף, להפוך את זה מזוג לפרד, ואינו מצטרף לרעה, הוא לא יכול להצטרף להיחשב כזוגות. רבינה אמר, תירוץ שלישי, ארבעה כסי תקינו רבנן דרך חירות. נכון שרבנן תקנו ארבעה כסות, אבל כל חד וחד מצווה באפ נפשיו. לכן הם לא יכולים להצטרף לזוגות. הגמרא מתחילה לדון, לא יעשה צרכיו טרי, המים נמלחו ברגע שהוא שימש פעם אחת. הוא לא חשב שהוא יוצא עוד פעם אחת. לכאורה גמרה וביטלה את אהבתו. אמר אביי אחי כמה, לא יאכל טרי ויעשה צרכיו אפילו פעם אחת. אותו דבר, לא ישתה טרי ולא יעשה צרכיו אחרי זה אפילו פעם אחת. דילמה, שזה יגרום חליש ומטרה. תנו רבנן שותה כפליים, היינו שותה זוג, דמו בראשו. אומר רב יהודה, מתי? בזמן שלא ראה פני השוק בין כוס לכוס. אבל ראה פני השוק זה מבטל את הרצף ביניהם והרשות בידו. אומר רב אשי חזין אלה לרב חנניה בר ביבי דאכל דאכל כוסה ונפיק וחזי הפי שוקה, ולא אמרן אלא לצאת לדרך, אבל בביתו לא. מי שנשאר בבית לשתות זוגות לא מזיק לו. כן, אז כבר נשאלת השאלה, אז מה הגמרא שאלה למעלה? הרי ארבעה כוסות זה לשבת בבית. אז נראה בהמשך הגמרא תירוץ. אומר רב זה ירב לישון כלצאת לדרך דומי. אומר הפופה ולצאת לבית הכיסא כלצאת לדרך דמי, זה גם עלול לנזק. ובביתו לא, והרי ואורו ומנה קישור היה מונה את הקורות. כל כוס שהשוטה מסתכל על הקורה כדי לא להתעקע ולשתות זוג. והבאי הקישה תיחד כוסה מנקית לימי, אמא שלו הייתה מחזיקה לו טרי כוסה בטרי יודע, כדי שהוא ישתה לפחות שלוש. ורב נחמן מריצו כאבשתי טרי כוסה מנקית לישמי עוד אחד, חד כוסה. וכשהוא השתה חד כוסה, מנקית לי טרי כוסה בטרי יודי. עונה הגמרא, אדם חשוב שיינה. מבאר הרשב"ם, דמסרי שידים נפשיו להזוקה. יש להם עניין מיוחד להזיק לאדם חשוב. אמרו לי, עשרה כוסות כבר אין בהם משום זוגות. למה אולי לטעמי, למה אולי ואמר לה במתנית תתנה, עשרה כוסות תקנו חכמים בבית יאבל. על הסדר. ואיסא כדלתך, עשרה כוסות יש בהם משום זוגות, איך הקמא רבנן ותקנו מילתא דעתי לידי סכנה? זה כשהגענו לעשר, אבל תמניה יש בהם משום זוגות. לפני שנמשיך את המשך הגמרא, רק נגיד שבברכת כהנים יש לנו שלושה פסוקים. הפסוק הראשון, יברכך השם וישמרך, יש בו שלוש תיבות. הפסוק השני, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יש בו חמש תיבות. והפסוק השלישי, יישא השם פניו אליך ויחונקה, עוד פעם, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום, יש בו שבע תיבות. אז זה שלוש, חמש ושבע. רב חיסדא ורבי בר אבונא דאמר תרווה הוא שלום השביעי, לטובה מצטרף, להפוך את השש לשבע, היינו שיהיה אי זוגי, לרעה לא מצטרף. זאת אומרת כבר בשמונה אין זוגות, אבל שיטה יש בהם משום זוגות. רבי ורבי יוסף דאמר תרווה הוא ויחונקה, לטובה מצטרף, לרעה לא מצטרף. אבל ארבעה יש בהם משום זוגות, שש לא. אביי ורוב אדם ותאוויו וישמריך, השלישי, לטובה מצטרף, לרעה לא מצטרף. ואז דרוב ולטעמי, דרוב והפקינו לרבנן בארבעה כוסות, הנותן לתלמידים שלו לשתות ארבעה כוסות, ונותן להם ללכת אחר כך.
הוא לא חשב שזה זוגות. אף אגב שפעם אחת קרה, דעית זקרו ובר ליווי. לא חש לו למילטה, דאמר, ההוא משום דעות ומפרקי אבי. שם הוא נענש, כי הוא הקשה על רוב וברבים, לכן הוא קיבל עונש. אומר רב יוסף, אמר לי יוסף שידה, השמדאי מלכה ושידי, ממונה הוא עקו לזוגה, הוא ממונה על הנזקים של הזוגות, ומלכה לא יקרה מזיק. היא כדה אמרה לה להייגיס, הפוך עד רבה, מלכה רתחנה הוא עצמני, מלד ביי עבד, מה שהוא רוצה הוא עושה, שהמלך פורץ גדר לעשות לו דרך ולמוכים בידו. אומר רב פופה אמר לי יוסף שידה, מטרי קטלינה, זה הכי מסוכן, בארבעה לא קטלינה, בארבעה מזקינה, מטרי בן משוגג בן במזיד, בארבעה במזידין, בן משוגג לא, והיא השתלי, והיא קרי ונפק. אם קרה שסוף סוף אדם כן שתה זוגות ויצא לדרך, מה התקנתי? ללכות זקפה דיוד יד ימינה, את הבוען של יד ימין, ביוד יד שמאלה, בתוך יד שמאל, וזקפה די שמאלה ביוד יד ימינה, ונמי אחי. אתון וענות לטה, אתם המזיקים איתי ביחד, אנחנו כבר שלושה, זה לא זוגות. והיא שמיע לי שהוא אמונים, דאמר אתון וענו ארבע, אז שהוא יענה, נהם אלי אתון וענו חמישה, וכן הלאה. וישמיע לי דאמר אתון וענו שיטה, נהם אלי אתון וענו שבעה. אבל עובדה, שהאיש לזה התעקש עד 101, ופקע שידה, מרוב צער שהוא לא יכול היה להזיק לו. אומר הממר אמרה לי, השתינו דנשים כשפניות. זאת המלמדת את כל הנשים כישופים, הראש שלהם. היימן דפגע בו בנשים כשפניות. שהוא פגע בהם. נעמי אחי. חרי חמים הם בדיקו לבזיה. צועה חמה בסלים בזויים. ילך לפומייכו נשד חרשיה. נשים הקשפניות. קרח קרחייכו. זאת אומרת, יהי רצון שימרתו השערות שאתם מחשבות בהן. פרח פרחייכי. הרוח תפרח את פירורי הלחם שאתם עושים בהם כישוף. או שזה כלי כזה, שהם עושים בו רוח לכישוף. עבדו תבלונייכי, התפזרו התבלינים שלכם. פרחה זיקה למוריק אחד איתה. הרוח תפריח את המוריקה, את התבלין הזה, החדש, דנקטיטו נשים כשפניות, שאתם מחזיקות בו לעשות בו כישוף. עד חנני וחננחי, כל זמן שחסו עליי מן השמיים, ואני חסתי על עצמי, ואתם חסתם עליי, לא עתיתי לגו, לא באתי לפניכם. אשתד עתיתי לגו שנפלתי אצלכם. כך חנני וחנני. זאת אומרת, אני מבין שנתקררו הרחמים שלא חסתי על עצמי. טוב, במערוב לא קפדי הזוגה. רבדי ממנהדו הקפיד אפילו הרוש מנחוויתה שלא יהיה שם הזוגות. ועובדה ופקח חוויתה. כלול דמילטה, כל דקפיד, קפדה בעדי. ודלא קפיד, לא קפדה בעדי. אז הרשב"ם אמר, אומר שהכוונה היא, כל מי שמקפיד יותר מדי, אז הם מקפידים. ומי שלא כל כך מקפיד, אז הם לא כל כך מקפידים איתו. אבל ודאי שהוא עלול לנזק, אחרת משמה אמרנו פה את הסוגיה. מי הוא למי חשמי בוי? כי יוסר עבדי מי אמר, שתי ביצים ושתי אגוזים, שתי קישויים, ועוד משהו רביעי ודבר אחר, הלכה למשה מסיני שזה עלול לנזק. מסתפקלו לרבנן, מה הניעו דבר אחר? וכיוון שלא יודעים מה זה, וגזו רבנן בכול לזוגי משום דבר אחר. טוב, אומרת עכשיו הגמרא, ועוד אמרון עשרה, תמניה, שיטה, ארבעה, אין בהם משום זוגי. לא אמרן אלא לעניין מזיקין, אבל לעניין כשפים, אפילו טוב אלא מחיישינן, ומפרשים הרשב"ם ותוספות, שזה הסיבה שהגמרא למעלה שאלה, איך רבנן תקנו ארבעה כוסות? הרי זה עלו לכשפים. מספר את הגמרא, כי עוד ההוא גברי דגירשה לדביסו, גירש את אשתו, והיא מרוב שנאה רצתה לנקום בו, עשתה עליו כישוף. התחתנה אינסבה לחנבוי, התחתנה עם איזה חנבני. כל יום הבעל המגרש אבי הזין ושתי חמרי אבי כה עבדה לכשפים ולא כה מעניה לבי משום דה אבי מסדר בנפשי בזוג היה נזר לא לשתות זוג כוסות יום אחד איש תטובה ולא אבי ידע כמה שתי עד שיצר עד 16 אבי צי ולא היה צלול והסדר בנפשי מכאן ואלה אכלו אבי צי ולא הסדר בנפשי הוא לא נזר הפיקתי בזוגה כשהוא שתה זוג יוציא אותו החוצה
כי אב אז ילגז ביהוד תאיה. פגש אותו, אותו סוחר או אותו ערבי. אמר לו, גבר קטילה הוא, ראה עליו כישוף. גבר הקטילה הוא דאזיל אוכל. אזיל, אותו אדם, חפקי לדיקלה. נשמח על הדקל מרוב דאגה. צבח דיקלה ופקע בו. זאת אומרת, הדקל התייבש מכוח הכשפים. אומר רב אבירי, כערות וכיכרות, שזה מעשה ידי אדם, אין בהם משום זוגות. כלול דמילסה. כל שגמרו בידי אדם, כמו הקערות והכוסות, אין מהם משום זוגות. גמרו בידי שמיים, כמו שהגמרה הביאה למעלה, ביצים, אגוזים, קישואים. אז במילה, מינה דמייחל, חיישינה. חנות אין מהם משום זוגות. אז הרשב"א מפרש חנות, הכוונה מי ששותה בחנות, כמה שזה לא קביעות, זה לא נקרא זוגות. והוא למעלה, זה לא היה משום זוגות, זה היה משום כשפים. נמלח, אין בהם משום זוגות, כי זה אין חיבור בין הכוסות. אורח גם כן, אין בהם משום זוגות. אישה אין בהם משום זוגות, והיא אישה חשובה, שהיא קובעת את עצמה על יין חשינה. אומר רב חינן אברי לרבי ישוע, איספרגוס, זה משקה שעושים אותו מיין וכרוב, מצטרף לטובה, לבטל זוגות. ואין מצטרף לרעה. אומר רבי למשמי לרובה, זוג לחומרה. זו אומרים, אם הוא לא יודע אם הוא שתה זוגות או לא, אז הוא יצרף עוד אחד. ואז, זוג לחומרה. זאת אומרת, שישתה את זה, ואז זה יועיל לו, כמו נפשך. אם הוא שתה זוגות, אז זה מבטל אותה. אם הוא לא שתה זוג, זה לא יתהפך ויתחבר לזוגות. ואמרה לה לכולה, מה הכוונה לכולה? שלא ישתה, כי על ידי זה אולי יצטרף לו לזוגות. אולי הוא שתה זוג? אומר רשב"א, מי שלא קפיד, לא קפדה בעדי. עד כאן, דף קופיות.